שלום לכולם, בסרטון הזה אני אראה לכם כיצד מזמינים את הכרטיס משיכה של ג'ובירב כדי למשוך רווחים. אז אני אראה לכם כיצד מזמינים אותו, ולאחר שאנחנו נקבל אותו בדואר, איך אנחנו מפעילים אותו, ובסופו של דבר איך מושכים איתו רווחים. אז הדבר הראשון שאני רוצה לעשות זה להיכנס לבק אופיס שלי, וללחוץ על הבאנר של הכרטיס משיכה. בעמוד הבא מה שאני צריך לעשות זה למלא את כל הפרטים, שם פרטי, שם משפחה, ארץ, עיר. מאוד חשוב לרשום את הפרטים בצורה נכונה כדי שהכרטיס יגיע אלינו ישירות. דבר מאוד חשוב זה לצרף כאן את המספר התעודת זהות שלנו או המספר הדרכון שלנו, ולאחר מכן אנחנו צריכים להעלות תמונה של הפספורט או של התעודת זהות, כמובן בהתאם למספר שאנחנו רשמנו. כדי להעלות את הקובץ אנחנו צריכים ללחוץ על Choose File ולבחור את הקובץ מתוך המחשב שלנו. אחרי שאנחנו נמלא את כל הפרטים אנחנו נלחץ על Continue. בעמוד הבא אנחנו נצטרך לרשום את פרטי הכרטיס האשראי שלנו כדי לשלם על הזמנה של הכרטיס משיכה. שימו לב שההזמנה של הכרטיס משיכה עולה $12.95 חד פעמי. אז ברגע שאנחנו נמלא את כל פרטי כרטיס האשראי שלנו, אנחנו נמלא את הקובייה שאנחנו מקבלים ומאשרים את התנאים של החברה, ולאחר מכן אנחנו נלחץ על Submit. ברגע שאנחנו נלחץ על Submit, אנחנו נקבל בדף הבא הודעה שההזמנה של הכרטיס בוצעה בהצלחה. הכרטיס מגיע במעטפה של ג'ובירב, ובתוך המעטפה אתם תראו את הדף ההוראות שאליו מוצמד הכרטיס עצמו, ובואו נראה מה אנחנו צריכים לעשות ברגע שאנחנו מקבלים את הכרטיס כדי להפעיל אותו. הדבר הבא שאתם צריכים לעשות ברגע שקיבלתם את הכרטיס, אתם צריכים להפעיל אותו, אוקיי? כל עוד אתם לא מפעילים את הכרטיס, אתם לא יכולים להשתמש בו. לכן מה שאתם צריכים לעשות זה לשלוח הודעה לחברה שאתם רוצים להפעיל את הכרטיס. אתם לוחצים על Support, Create Add New Ticket. בנושא אתם פשוט תבחרו את אחד הקטגוריות, בואו נגיד את Others. בגוף הנושא אתם תרשמו Activate My Pay Card. ובגוף ההודעה אתם רוצים לרשום שאתם קיבלתם את הכרטיס שלכם, אתם רוצים להכתב אותו, וכמובן בגלל שאתם לא תושבי ארצות הברית אתם לא יכולים להכתב אותו דרך הטלפון בדף ההוראות, לכן אתם מבקשים מהם שיכתבו, שיפעילו אותם בעצמם. כמובן אתם רוצים להוסיף בגוף ההודעה את מספר הכרטיס שלכם כדי שיפעילו אותו כמה שיותר מהר. ברגע שאתם מסיימים לרשום את ההודעה, אתם פשוט תלחצו על Submit Form ותחכו שהמערכת תחזור עם תשובה, ובתוך התשובה יהיה לכם את ה-PIN number. ברגע שאתם מקבלים תשובה מהחברה ובתוך הגוף ההודעה אתם תראו את ה-PIN number שלכם, מה שאתם רוצים לעשות זה שוב ללחוץ על הבאנר של כרטיס המשיכה, ואתם תראו שאתם קיבלתם דף אחר לגמרי ממה שראיתם בהתחלה. כמובן כאן אתם יכולים לראות את הפרטים שלכם, ומה שאתם רוצים לעשות זה להגיע לסטפ 1 וללחוץ על Clicking Here. בדף הבא תלחצו על First Time Enrolling Click Here, ובדף הזה אתם תתבקשו למלא את הפרטים בהתאם. ב-Card Number אנחנו נמלא את מספר הכרטיס שלנו, ב-PIN Number אנחנו נמלא את ה-PIN Number לפי מה שהמערכת שלחה לנו בהודעה. Card Verification Number זה 3 ספרות בגב הכרטיס. ב-User ID אנחנו צריכים להמציא שם משתמש, ולאחר מכן אנחנו צריכים לרשום איזושהי סיסמה שאנחנו נזכור בקלות, וברובריקה האחרונה אנחנו נרשום את השילוב של המספרים באותיות מצד שמאל, ולסיום נלחץ על Submit. ברגע שעשיתם Submit אתם תעברו לעמוד הזה. דרך אגב ההמלצה שלי היא לעשות סיסמה בת 8 ספרות או אותיות,
עם מינימום של 2 מספרים בתוך הסיסמה. ברגע שאתם מגיעים לעמוד הזה, זה אומר שאתם פתחתם חשבון באתר אשר מפעיל את הכרטיס, וכאן אתם יכולים לראות כל רגע נתון את מצב החשבון שלכם, אתם יכולים לשנות פה את הפרטים שלכם, וכמובן הדבר הכי חשוב זה איפה שאתם רואים כאן את הבלנס, כאן אתם יכולים לראות ברגע שהכסף שהעברתם מג'ובימקס הגיע לכרטיס, אתם יכולים למשוך. אחרי שסיימנו להפעיל את הכרטיס ולפתוח את החשבון שלנו באתר הכרטיס, אנחנו נרצה להעביר את הכסף מה-e-cash שלנו בג'ובימקס לתוך הכרטיס. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו נכנסים שוב לבק אופיס, אנחנו לוחצים על e-cash, ואנחנו לוחצים על הלשונית cash out. ברגע שאני מגיע לעמוד הזה, אני יכול לבחור באיזה צורה אני רוצה להוציא את הרווחים שלי, ושימו לב שהמינימום הוצאת רווחים זה $15, לכן ברגע שאני רוצה למשוך את הרווחים שלי דרך הכרטיס, אני מגיע לכאן, וב-Enter Amount אני רושם לו את הסכום שאני רוצה להוציא, בוא נאמר שאני רוצה להוציא $50, ואני לוחץ על Cash Out Now. בעמוד הזה, ברובריקה הראשונה, אתם רושמים את ה-Jubimax Account Name, זה השם שאתם בחרתם ברגע שפתחתם את האתר הכרטיס. ברובריקה של ה-Jubimax Account Number, אתם יכולים לראות מה ה-Account Number שלכם ברגע שאתם לוחצים בעמוד הבית, בבק אופיס שלכם, על הבאנר של הכרטיס, אתם תראו שם את הסיכום של כל הפרטים שלכם, אז פשוט תעתיקו את ה-Account Number, וברובריקה האחרונה אתם תצטרכו לשים את ה-PIN Number שלכם, שאתם בדרך כלל משתמשים כדי להיכנס ל-e-cash שלכם. והדבר האחרון, כמובן ללחוץ על Confirm, ושוב פעם Confirm. שימו לב שאתם מקבלים לאחר מכן הודעה שהעברה בוצעה בהצלחה, ואתם יכולים גם לראות בבלנס שירד ל$50. מה שנותר לעשות זה פשוט לחכות שהכסף ייכנס לתוך הכרטיס. כיצד אני רואה אם הכסף נכנס לכרטיס? אני יכול פשוט לעקוב על ידי זה שאני אכנס לאתר של הכרטיס שלי, ואני אוכל לראות את הבלנס משתנה. אני שוב מזכיר לכם, כדי להגיע לאתר הכרטיס, אתם פשוט יכולים לחזור לעמוד הבית בבק אופיס שלכם, ללחוץ על הבאנר של הכרטיס משיכה, ללחוץ על Clicking Here בסטפ 1, ואתם מגיעים לאתר של הכרטיס.